you can wish somebody well and wish somebody the best for the rest of their life and let them go on their way. You can do that, and this is what this song is called. It's called When You Get to Rome. במעשי אני מקבלת 90 פלוס, לא ירדתי מ-90. אז אין מה לעשות, לכל כך יש את ה... זה מה שאמרתי, לא להם. המיס כבר לא יכולת לפני, כי הוא ראה אותי. הוא ראה, הייתי כאילו... אני לא מוכל להיות אנשים. הוא ראה אותי שאני מפלגת, אמרתי, תקשיב, אין לי בן אדם. נתתי באחרים, we
Thank you.